לחיות האדם האלה ממשיכים לענות אותי עד עכשיו, 10:31, כמו שאמרתי, עושים לי שפה, יהיה לי כזה זמזום כזה שחודר לתוך המער, חזק כזה פה, מאיזה מכשיר, ליד האוזן, ופה, והם עושים דברים בכל המוח, הם עושו לי דברים כבר, דקירות, זרמים, עיבובים, גם פה מעין לעין היה כזה דבר, כמו שהם עושים פה. ימח שהם מעצרים דברים שעושים דברים כאלה, החזירים לחזירות האלה. והשעה 10:32, אני נמנע גם לישון בתוך הבית בגללם, ויושב בחצר קופה מקור, וגם אני בינתיים דוחה את השינה. אני לא מתכוון לישון שיש לי כזה דבר שמצרצר לתוך המוח ואת כל מה ששרן, מה שמספר, והם עושים לי גם דקירות להנעתם בעברי הגוף, איפה שהם שם לי את כל השבבים הכושלים שלהם. ימח שם, והיום יום שני, 24 באפריל, 2023, 10:32, אמרתי כבר ימח שם.